אני שירלי רימון ברכה, אמא של גוני, נטע ויונתן, וזוגתו של רון, שהוא מורה בתיכון בדרום תל אביב. החינוך הציבורי, הממלכתי, הוא בנפשנו. ולכן גם החזון שלנו זה חינוך מעולה ליד הבית לכל ילד וילדה, ללא תלות במעמד הכלכלי. כשהתחלנו את המהלך לשיפור מערכת החינוך, כ-50% מההורים בעיר בחרו לרשום לכיתה א' לבתי ספר פרטיים או ייחודיים ממיינים. כיום, אחרי כמה שנים שאנחנו מובילות שינוי בכל בתי הספר, ירדנו לכ-5% מההורים שמבקשים מבחינתנו. זה שינוי דרמטי בכמה הציבור סומך גם עלינו כמטה וגם על הצוותים בשטח. הדבר השני המשמעותי שקידמנו זה כל הערכים הליברליים וההומניסטיים במערכת החינוך מגני הילדים ועד י"ב, דרך תוכניות של דמוקרטיה וחיים משותפים, של הוגנות מגדרית, של ישראליות משותפת, המשגה של תהליכים שקורים בחברה הישראלית. והדבר השלישי המשמעותי זה הנושא של שוויון הזדמנויות. העיר שלנו מאוד מגוונת, עם פערים סוציו-אקונומיים גדולים, ויש לנו מערכת רווחה חינוכית מפוארת, שמוודא שאף ילד וילדה לא נשארים מאחור, וכולם מקבלים את אותה הזדמנות לסיים את כיתה י"ב, עם כל הצידה שהם צריכים להצליח בחיים. אני רואה את עתיד החינוך ובכלל את עתיד המדינה כמשהו שהוא באמת עשוי לפרוח מאוד. יש אנשים מעולים במערכת החינוך. אם היינו יכולים לנתק את הפוליטיקה מהחינוך ולהקים, כמו שרבים לפניי הציעו, מועצה לאומית לחינוך, סטטוטורית, עם כוח, עם סמכויות, עם תכנון ארוך טווח, עם בקרה, עם יכולת של קביעת מדיניות, בסמכויות לשטח, ומשרד החינוך היה נשאר רגולטורי, מתקצב, מבקר, עושה רגולציה, אבל לא מתערב דה פקטו, אז היינו רואים מערכת חינוך אחרת. השופטת דליה דורנר התקשרה אליי, אז הופתעתי מאוד, ומאוד שמחתי שדרג מקצועי מקבל את זה, ועוד דרג מקצועי מכהן, כי אני חושבת שיש חשיבות גם להבין את המשמעות של הפקידות, את העשייה הפקידותית לכאורה, כמה היא משמעותית בהובלת מדיניות. כמובן שמיד התקשרתי לרון, בעלי, הוא הראשון שדיברתי איתו, אחרי זה התקשרתי להורים שלי, ואז לליזה, הסגנית שלי, שמבחינתי הם האנשים שבלעדיהם לא הייתי יכולה לעשות שום דבר ממה שאני עושה.